שלום. יש פעמים שאנחנו רוצים לבדוק איך מה שיצרנו, האתר שבנינו, המשחק שיצרנו, איך הוא נראה במובייל. אז אנחנו עושים את זה בדרך הבאה, אנחנו לוחצים על F12 במקלדת, או הולכים פה לכלים, לוחצים פה על זה, כלים למפתחים, כלים נוספים, כלים עבור מפתחים, Ctrl Shift I זה עוד דרך, זה שוב פותח לנו את אותו דבר, וכאן יש לנו את האייקון הקטן הזה, כשאנחנו נלחץ עליו, אפשר לראות שהאתר שעכשיו אנחנו נמצאים בו עבר להיות בתצוגת מובייל. אותו דבר אם אנחנו נלך לאיזשהו משחק, בואו ניכנס פה, נסגור את החלון, ניכנס לאיזשהו משחק, ועכשיו אנחנו רואים אותו בתצוגה של דסקטופ, אני עושה F12, או את אותה דרך שהראיתי מקודם, לוחץ פה על האייקון הקטן, אפשר גם לעשות Ctrl Shift M בשביל לעבור, אפשר לראות שאני עובר פה בין תצוגה של מובייל לתצוגה של דסקטופ, במקרה הזה אני צריך לרענן כי האתר הזה הוא יודע לקבל מראש איך הוא נראה ולפי זה הוא מסדר את העיצוב ואז בעצם אני יכול לראות את העיצוב לפי איך שהוא בנוי למובייל. אז ככה אנחנו עוברים בתצוגת מובייל לתצוגת דסקטופ ואנחנו יכולים לבדוק איך משחקים נראים גם בלי להשתמש בטלפון. בנוסף אפשר אם רוצים לעשות פה זום בשביל שזה יהיה טיפה יותר גדול או זום אאוט בשביל שיהיה טיפה יותר קטן. אפשר לשחק פה עם איזה סוג מכשיר רוצים מכל מיני סוגים, איך זה יראה באייפון, ואיך זה יראה באייפד, ואיך זה יראה בגלקסי, וכל מיני סוגים אחרים. אפשר גם להכניס גדלים שאנחנו רוצים. בדרך כלל, כשאני בודק, אני בודק על גלקסי 8, זה יחסית נותן פרופורציות סבבה. זה הכל, המון בהצלחה.